שלום, קוראים לי אבנר. אני רוצה ככה לתת איזשהו אור לגבי הסוגיה, לכמה עולמות העולם הזה מתחלק. שני עולמות. עולם ראשון זה עולם ששונא את רונלדו, עולם השני עולם שאוהב את רונלדו. אני מאוד אוהב את רונלדו. סיבה מאוד פשוטה. רק מותג חזק כמו רונלדו יכול לקחת פרארי חדשה, לדפוק אותה בתוך קיר, וחברת פרארי תדע לעשות מזה פרסומת. מקווה שהבנת את הפואנטה, ואני רוצה את התיק.